בעזרת השם נעשה ונצליח. היום נלמד את אחת מההכנות החשובות לפסח, שלפעמים יש אנשים שברוב ההכנות לפסח לא זוכרים את הדבר הזה. המנהג הזה מוזכר בשולחן ערוך ברמה, בסימן תקט סעיף א', כותב הרמה, הוא מנהג לקנות חיטים לחלקם לעניים לצורך פסח, וכל מי שדר בעיר י"ב חודש צריך ליתן לזה. כל מי שגר 12 חודשים בעיר, הוא כבר מחויב לתת. המשנה ברורה שם בסעיף קטן ג' כותב שזה מינה קדום מזמן הגמרא, וזה הובא כבר בירושלמי בפרק ראשון בבבא בתרא, ובני העיר יכולים אפילו לכפות, להכריח אנשים. הלו. דבר נוסף, אומר המשנה ברורה, היום אם תחלק חיטים למישהו, הוא יזרוק לך על הראש, אין לו מה לעשות עם חיטים. לכן המנהג במדונותינו לחלק להם קמח, של ידי זה הם יותר יכולים להשתמש, ולאו דווקא קמח, אלא כל דבר שיכול לבוא ולהועיל להם לצורך הפסח, כי בעצם הדבר הזה זה כדי שהם יבואו ויהיה להם מה לאכול. חז"ל הקפידו מאוד על הדבר הזה, ובמדרש תנחומה, פרשת ראה, סימן י"ז, על הפסוק עשר תעשר, אומר המדרש, אמר הקדוש ברוך הוא, אני יש לי ארבעה בנים, אתה יש לך ארבעה בנים, בתים, משפחה. אם אתה רוצה שיהיה בך ושמחת בחגיך, אתה ובנך ובתך ועבדך ועמתך, אז אתה תשמח כנגד זה את הלוי, את הגר, את היתום ואת האלמונה. אם אתה משמח את שלי בימים טובים שנתתי לך, אף אני משמח את שלך. שם זה מוזכר לגבי בית המקדש, אבל הדבר הזה קיים גם מתי שאין בית המקדש. כי ככה מובא גם במדרש אגדה, בובר, הוצאת בובר. בפרשת ראה פרק ט"ז סימן י"א, אם אתה משמח את שלי, אני משמח את שלך, ככה גם רש"י הביא את זה בפרשת ראה, פרק ט"ז פסוק י"א. הרבה אנשים לא כל כך מבינים למה מתי שכל כך טרחו לליל הסדר, כל כך השתגעו, קנינו את המצות הכי מהודרות. יש מצות שנקראות מצות סיטרין. קילו אחד עולה 400 שקל. למה הם דקות, כמו נייר. הם עושים את זה, בלי חשש חמץ, ממש דק, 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 דק. כמו חתיכת נייר, אדם שאוכל את זה בשביל לאכול כזית, הוא צריך לאכול ככה. כמו הראש שלו ויותר. ואם הוא אוכל כזית במשקל. ולכן קילו זה הרבה הרבה מצות, אז לכן זה כזה יקר. והוא קנה את המצות הכי מהודרות. הוא קנה בקבוקי יין, 100 דולר בקבוק. הוא לא קנה כבש, הוא קנה כבש שלם. שלם! הוא לא קנה עוף, הוא קנה לול. מילא את כל הבית שלו, עשרות אלפי דולרים, קנה כלים חדשים, קנה לאשתו תכשיטים. מגיע ליל הסדר, בלגן. הילדים נודניקים, אשתו עצבנית, היא נרדמת, הוא נרדם, הוא עייף. בא לו להפוך את כל השולחן, ולפעמים לצערנו כבר היה סיפורים שהוא הפך את השולחן. ואז הפך את כל ליל הסדר למכת ערוב. האישה בכתה, הילדים צרחו, זה שום דבר. הוא אומר, אתה יודע כמה השקעתי לליל הסדר הזה? למה? למה? פשוט שכחת. אם אתה משמח את שלי, אני משמח את שלך. סיפר מרן הרב עובדיה, זכר צדיק לברכה, הוא בא לבקש מכמה עשירים לפני פסח, אם הם יכולים לבוא לעזור למשפחות עניות. העשירים תרמו בעין יפה, אבל אחד מהם אמר, לך לעבוד. הוא אמר לו, זה לא בשבילי, זה משפחות שאין להם. שיוכלו לעבוד, מה? אני יש לי כסף, כי עבדתי. הם, אין להם, כי הם לא עובדים. שיוכלו לעבוד, לא תורם כלום. טוב, הרב הצטער מאוד, יצא. ככה עבר את כל ימי החג, ניסה לאסוף מפה, משם, בסוף, ברוך השם,
צריך להסתדר, רווח והצלה יעמוד ליהודים ממקום אחר. בכל המועד פסח אותו יהודי מגיע לרב. אל תשאל מה קרה לי, אל תשאל. אמר לו, מה קרה? אמר לו, תראה, אני השקעתי את ליל הסדר. מה זה השקעתי? קניתי את הדברים הכי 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 מיוחדים. עופות ודגים ובשר והכל. ויינות ומה שרוצים. אבל יש לי שתי ילדים גדולים, שהגיע הזמן של ליל הסדר, הם קצת ירדו מהדת, אז הם שיחקו קלפים. שותים כל מיני אלכוהול, כל מיני, שיחקו קלפים. הגיע לזמן של להתחיל את ליל הסדר, אמרתי להם, נו, מה איתכם? תפסיקו את המשחק. אבא, אבא, עוד דקה, אבא, אל תפריע לנו, אבא, תלך מפה, אבא. אומר, התעצבנתי עליהם, לקחתי להם את הקלפים, זרקתי להם מהחלון. אומר, הם ראו ככה, תפסו אותי, אותי, ככה הוא מספר לרב, את ראש המשפחה, זרקו אותו מחוץ הבית, ונעלו את הדלת. אומר, כל הלילה אני בוכה להם, בקור, תפתחו לי, כלום. רק בבוקר פתחו לי את הדלת. אומר לי, כבוד הרב, למה זה מגיע לי, למה? אתה הקפאת עליי, קיללת אותי. כי לא הבאתי לך כסף? הוא אומר לו, לא, מה פתאום, חס ושלום, לא קיללתי אותך. אבל אז למה זה מגיע לי? הוא אומר לו, כי פשוט, אם אתה משמח את שלי, אני משמח את שלך. אם אתה לא תשמח את שלי, אני לא אשמח את שלך. נגמר. אדם יכול לבוא ולהגיד, אלו, השקעתי, קניתי, הלכתי, חזרתי. למה אין לי ליל הסדר שמח? אתה יודע למה? אתה שמחת, חשבת על הגר, על היתום, על האלמנה, על אלו מסכנים שאין להם? או שאתה אמרת, העיקר לי אורי ואני עשיתיני. אני דואג לעצמי וזהו. היה יהודי צדיק, קראו לו רבי ישראל מאוסיטין. הוא היה אדמו"ר מאוסיטין. כשהגאון רבי דוב בריש ויינפלד, הדובב משרים, הגיע מארצות רוסיה לארץ, אז הוא רצה לקנות לו בית. שיהיה לו מקום, משכן קבע. הלך לכמה מחסידיו, מתלמידיו, וביקש שיעזרו לו. הוא שלח את השמש עם שם, כל אחד מהעשירים האלה ייתן 100 לירות. כדי לתת מקום, משכן, שהרבי יהיה לו, שהרבי דוב בריש ויינפלד, הדובב משרים בגאון הקדוש הזה, יהיה לו איפה לשים את הראש אחרי כל הטלטול בגלות שהוא עבר. היה שם 5 שמות. 4 נתנו בשמחה, 100 לירות כל אחד. החמישי, יוסלה הגביר, החליט שהוא לא נותן. אמר לשמש, תקשיב, תעשה טובה, תגיד לרב שלך שיפסיק לשלוח לי כל שני וחמישי אנשים. תרומות, עזוב, מספיק. עכשיו הוא רוצה 100 לירות בשביל איזה אדם שאני אפילו לא מכיר אותו. טוב. השמש הגיע, הביא את ה-400 לירות לרב. הרב ספר, רואה רק 400. איפה עוד 100? השמש החליט שהוא לא מלשין. שתק. הרבי הקדוש ראה את זה, אמר בסדר. הגיע הזמן ליל הסדר, והרבי מאוסיטין לא מצליח לעשות ליל הסדר. לא מתחיל. והוא בצער, אומר עכשיו רבי דוב בריש ויינפלד בצער. אין לו איפה להיות, אין לו איפה לעשות. מה יהיה? לא חולפות כמה דקות, שתי נשים מגיעות. חייבים לדבר עם הרב. מה קרה? חייבים לדבר עם הרב. הכניסו אותם עד לפתח של החדר של הרב, והן מתחילות לבכות. זאת הייתה אימא וקלה. מה קרה? הבן שלהם, או בעלה, חזר מהבית הכנסת, והתחיל להשתגע, לזרוק כלים, לשבור את הצלחות, להפוך את השולחן, כאילו נכנס בו איזו רוח רע. צרה ויגון נמצא. ואומר, הרבי יכול לעזור לנו. חיש מהרה התברר שמי זה, זה בדיוק היה אותו בן אדם חמישי שלא רצה לתת את 100 לירות. כשהרבי שמע את זה, הוא אמר, פשוט, מה הוא חושב? שהוא יישב בליל הסדר, רגל על רגל, קריות, משרתים, משרתות, בשר,
צלי, כבש, סלב, דגים, פינוקים, מרור, כורך, שולחן עורך, ארוסת, הכל. ורבי דוב ברי שוויינפלד יהיה זרוק באיזה מקום, שר התורה הזה, בגלל הקמצנות שלו. ואני אהיה פה בצער שאותו צדיק יושב ואין לי יכולת לסייע. הוא חושב שלא יהיה נחת ולנו יהיה צער, היה לא תהיה. כשהם שמעו את זה אמרו לו, רבי, אנחנו מבטיחים, מוצאי החג מביאות את כל הכסף. אמר, אם ככה, שיהיה לכם חג שמח. חזרו לבית. ראש המשפחה כבר התעשת, כבר סידר, אסף את השברים, ניקה את הכל. הוא שואל אותה, מי שבר פה את כל הכלים האלה? מה זה? לא שם לב אפילו מה שהוא עשה. זה נקרא, אם אתה משמח את שלי, אני משמח את שלך. וזה גם דבר חשוב, שכשאדם נותן, הנותן בעין יפה הוא נותן. למה לך אתה לא מסתפק רק באוף? אתה לוקח דגים, עופות, בשר, פירות, ממתקים, שוקולדים. ולשני אתה אומר, מה הבעיה? שאוכל מצה עם שוקולד, יוצאים ידי חובה. שאוכל מצה עם שוקולד, למה אני צריך להביא לו עוף? אתה רוצה גם שהקדוש ברוך הוא ייתן לך גם מצה עם שוקולד? מה שנתת, זה מה שתקבל. בהקשר לזה מסופר, שהגיע איזה עשיר אחד, לחכם בן ציון, אמר לו, אני רוצה לעשות קמחא דפסחא לאברכים. כל אברך קיבל בקבוק יין ו-100 דולר. אז כשהעשיר בא וחילק להם, הוא היה שמח, הנה, הוא מחלק לאברכים. אז הוא בא ואמר לחכם בן ציון, הרב, איך הקמחא דפסחא שלי? הרב שתק. איך הקמחא דפסחא שלי? הרב שותק. פעם שלישית שאמר לו, הרב, איך הקמחא דפסחא? 100 דולר נתתי לכל אברך. ובקבוק יין. רבי ציון פונה אליו בקשיחות, אומר לו, תגיד לי, אתה באמת רוצה לדעת מה דעתי על הקמחא דפסחא שלך? לזה אתה קורא קמחא דפסחא? בקבוק יין ו-100 דולר? איפה המצות? איפה הבשר? איפה הפירות? איפה הירקות? איפה הדגים? איפה העופות? איפה הביצים? לזה אתה קורא? בקבוק יין ו-100 דולר? קמחא דפסחא, עשית את כל הפסח. זה קמחא דפסחא? מה הם יכולים לקנות ב-100 דולר? נתן לו על הראש. זה לפעמים, תמיד בן אדם, צערנו, ככה זה בעולם. כשהוא קונה לעצמו, זה לא מספיק. תביא גם את זה, את הממתקים האלו, את הפינוקים האלו, תביא, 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 תביא. אבל האחרים? לא, שיסתפק, מה הבעיה? שיסתפק. אפשר לצאת את החובה גם במצה, עם שוקולד בפסח. לא חייב לאכול בשר. אז למה אתה אוכל 6 סוגי בשרי? למה אתה לא מסתפק? מה זאת אומרת? אני יש לי. נו, מי נתן לך את זה? בורא עולם. הוא נתן לך כדי שתיתן לאחרים. לא רק כדי שאתה תיקח לעצמך. המגיד מדובנה. באחד משיעוריו, לפני שהוא בא לצאת, הוא אמר לאשתו שהוא הולך לדבר עם העשירים. שהסכימו לתת קמחא דפסחא. באחד מההרצאות שלו. הוא חזר אחרי 3 שעות, אשתו שאלה אותו, נו, הצלחת? הוא אומר לה, הצלחתי 50%. אומרת לו, מה זה 50%? הוא אומר לה, הצלחתי לשכנע את העניים שיסכימו לקבל. 50%. אבל העשירים עדיין קצת קשה להם לשחרר. זה למה? כי בן אדם אומר, מה זאת אומרת? אני עובד, אני עשיתי, אני טרחתי. אני יגעתי, אני עמלתי. אבל אם האדם מבין שאלו, אתה סך הכל צעצוע. אתה בובה פה שמנוהלת על ידי חוטים מאת הבורא יתברך. ואם כן, מה אתה עכשיו חושב? אם אני אתן, זה כסף שלי, זה ככה. מה יהיה? כמה אני כבר יכול לתת? מספיק. חזל במדרש, זה מובא במדרש תנאים לדברים, פרק תדבר פסוק ת' והיה מעשה הצדקה שלום, ככה כתוב בישעיה פרק למדבד פסוק י' ז' אין אדם מעני מן הצדקה לעולם ולא דבר רע נגרם בשביל הצדקה
ולא שום נזק. לא יצא שום נזק מהצדקה. ללמדנו שלפעמים בן אדם חושש, מה יהיה, מה אם אני אתן, מה יישאר לי, תקיים את ההלכה. תקיים את ההלכה. וזה חשוב מאוד. פה האדם נבדק כמה באמת חשוב לו שיהיה חג שמח. לא רק לו, אלא גם לעניים ולנזקקים. ואשרי מי שזוכה. ברוך השם, ארגון בעזרת השם, כבר עושה את זה כמה וכמה זמן, שמסייע ועוזר להרבה הרבה משפחות, ועדיין אין הקומץ מסביע את הארי. לכן כל מי שבאמת מחפש לבוא ולתרום באמת נטו למשפחות, שיתרום לארגון הזה, הכל הולך ישר למשפחות. והחוכמה הכי גדולה זה, שברוך השם, זה גם בדרגה של מתן בסתר. כי יש שלוש דרגות בצדקה. דרגה אחת, שהנותן יודע למי הוא נותן, והמקבל יודע למי הוא מקבל. למי הוא מקבל. דרגה שנייה, שהמקבל לא יודע, אבל הנותן יודע. או הפוך. המקבל לא יודע, והנותן יודע, או הנותן יודע והמקבל לא יודע. ויש דרגה השלישית שהיא הכי גבוהה. הנותן לא יודע למי הוא נותן, והמקבל לא יודע ממי הוא מקבל. זה הדרגה הכי גבוהה. לכן זה מתן בסתר. ועל הדרגה של מתן בסתר, כתוב מתן בסתר יכפה אף. ככה הכתוב אומר, במשלי, בפרק א', פסוק י' ד', שזה הדבר הכי גדול בשעת מגפה, בשעת צרה, בשעת אסונות. מתן בסתר יכפה אף. וככה אומרת הגמרא במסכת בבא בתרא, תפתית עמוד ב', אמר רבי אלעזר, גדול העושה צדקה בסתר יותר ממשה רבנו. שאילו על משה רבנו כתוב, ככה אומרת התורה בדברים, פרק ת' פסוק י"ט, כי יגורתי מפני האף והחמה. ואילו בעושה צדקה, כתוב מתן בסתר יכפה אף. הגמרא מספרת בירושלמי בפאה בפרק ח' הלכה ח', שרבי חנינא בר פפא היה הולך ועושה מצווה בו בלילה. יום אחד פגע בו שר של השדים, שר של הרוחות. אמר לו, כתוב, אל תשיג גבול רעיך, ככה בדברים, י"ט י"ד, אל תשיג גבול רעיך אשר גבלו הראשונים, והלילה זה שלנו. הלילה זה שלנו, מה אתה מסתובב פה בלילה? אמר לו רבי חנינא בר פפא, הלו, כתוב בפסוק משלי כ"א י"ד, תן בסתר יכפה אף. אני יכול לכפות אותך. איך ששמע את זה שר השדים, ברח ממנו. זה גם הובא במסכת שקלים בירושלמי, פרק ה' הלכה ד'. ללמדנו כמה הדבר הגדול הזה, שהאדם יכול לבוא ולכפות את כל הצרות, את כל האסונות ואת כל הבעיות, ולא התקמצן. ראיתי אנשים חסידים ואנשי מעשה, כשהולכים לעשות קניות, שמעתי שנוהגים במנהג יפה מאוד, עושים שתי עגלות. כל מה ששמים בעגלה אחת, שמים גם בעגלה שנייה. כל מה שהם שמים פה, שמים פה. בשר פה, בשר פה. דגים פה, דגים פה. פירות פה, פירות פה. עופות פה, עופות פה. שתייה, שתייה. מוצרים, הכל, הכל. משלמים על הכל. עגלה אחת נותנים למשפחה נזקקת שהם מכירים שבאמת אין להם איך לעשות החג. עגלה שנייה לעצמם. זה מנהג יפה. זה מנהג משובח. זה מנהג נפלא. במנהג הזה אתה מראה שאתה לא דואג רק לבטן שלך. אתה דואג לכבוד השם, אתה דואג לילדים העניים של הקדוש ברוך הוא. כמה שמחה יש בשמיים שהקדוש ברוך הוא רואה שהעם ישראל לא שוכחים את העני ואת המסכן. את הגר, את היתום, את האלמנה, את המבוגר. את זה שהפנסיה לא מספיקה לו. כל אלו בכלל המסכנים שצריך לעזור להם. ובאמת, זו זכות גדולה אם אדם זוכה באמת לבוא ולתת צדקה לאנשים מעוגנים. כי לפעמים כמה שבן אדם תורח, בסוף הוא נכשל בבני אדם שאינם מעוגנים. הגמרא בבבא קמא, דף ט"ז עמוד ב', מספרת על ירמיה, שעד בית ראשון שהוא הוכיח אותם. והם השליחו את ירמיה לבורתית.
ירמיה התפלל עליהם, אפילו בשעה שכופין את יצרן. ועושים צדקה, אך שילם בבני אדם שאינם מבוגנים. כך אומרת בבבא קמא, תפתת זין ומובד, בבבא בתרא, תפתת המובד. הלכות שימוני, ירמיהו, רמז שין ועוד. למה? כי הוא ידע כמה הכוח של הצדקה, שמהפך את דין לרחמים. הוא אמר להם, לא מגיע. לכן, גם אם הם כבר עושים, שלא ייתנו. אך שילם בבני אדם שאינם מבוגנים. לכן, אשרי מי שזוכה, לבוא ולתרום למקום שבאמת זה הולך נטו לצדקה, לא עמלות, לא דלק למכונית של המנכ״ל, ולא שיפוץ בבית של הסמנכ״ל, הכל הולך נטו נטו לצדקה, כמו שארגון בעזרת השם עושה. יהיה רצון שנזכר כולנו להקדים תורה ולהדירה, לתת צדקה כהוגן, שלא נזדקק אנחנו לידי מתנות בשר ודם, ולא לידי הלוואתם, אלא לידך המלאה, העשירה והפתוחה, ושיהיה לכל בית ישראל פסח כשר ושמח. פעם היו אומרים פורים שמח ופסח כשר. אז אמרו שצריך להגיד הפוך. פסח שמח ופורים כשר. למה? פורים שמח, ברור, יש לכולם, כולם פורים שמח. אבל כשר לא תמיד, למה? משלוחי מנות, אתה לא יודע מה, הוא שם לך, כן כשר, לא כשר, פתאום זה מביא, זה. אותו דבר, פסח כשר גם, כל עם ישראל שומרים כמעט פסח. זה לא חוכמה, תגיד פסח שמח. לא כולם יש להם פסח שמח. יש משפחות מסכנות שיש להם פסח עצוב מאוד. אז תדאג שהפסח יהיה שמח והפורים יהיה כשר, שיהיה פסח כשר ושמח לכל בית ישראל. אמן כן יהי רצון.